Nice to meet you. זה היה הביקור הראשון של בכיר ישראלי בקייב מאז פלשה לשם רוסיה לפני כמעט שנה. אלי, you may want to put the your phone. ישראל הצהירה שהיא בביקור הזדהות, אבל האוקראינים רצו לשמוע איך היא תסייע להם. Israel has stated in the past stand firmly in solidarity with the people of Ukraine. הפערים, איך לומר, לא היו קטנים. האוקראינים דיברו על נשק, שר החוץ דיבר על שיקום תשתיות. We are going to support and help approve a guarantee up to $200 million for Israeli project in healthcare and civilian infrastructure in Ukraine. Ізраїлю дуже добре відомі наш список військових потреб. Він передавався минулому уряду, він передавався цьому уряду, і ми чекатимемо на ухвалення відповідних рішень. Насамперед, безумовно, йдеться про захист українського неба. Israel will support Ukraine peace initiative at the UN next week. כהן הגיע ביממה של מתקפת טילים על אוקראינה, וכשלא מעט אזעקות מילאו את שמי קייב. בדיוק בשעה ששר החוץ אלי כהן מגיע למשרד החוץ, נשמע את האזעקה הזאת. זה הצבע האדום האוקראיני שמספר על טילים או מלטים רוסים שנמצאים בדרכה לקייב. בגלל שיקולי ההבטחה, את הדרך לקייב עשה השר ברכבת. 10 שעות נסיעה מפולין. חשבת שתגיע אי פעם לסצנה של שר נוסע ברכבת, חוצה גבולות בין יבשות באירופה? לא, אני חייב לומר לך, את זה לא דמיינתי. אני זוכר שהייתי רואה סרטים בתור נער על רכבת שאנשים ישנים בה. אז אתה רואה, לכל דבר יש פעם ראשונה. למרות שאת היום בילה בקייב, סביר להניח שמוסקבה העסיקה אותו לא מעט. אתה לא חושש מתגובת הרוסים לביקור? אני לא חושש מתגובת הרוסים, מכיוון שהביקור שלי כאן הוא גלוי, הוא פומבי. הביקור הזה הוא משרת את האינטרסים של מדינת ישראל. האם יכול להיות שאתה ונתניהו משחקים השוטר הטוב והשוטר הרע? כלומר, אתה הולך לאוקראינים ונתניהו יותר לכיוון של פוטין? ממש לא. מה שמעניין אותנו בסופו של דבר זה דבר אחד, הביטחון של מדינת ישראל. במהלך כל הביקור הזה, שר החוץ אלי כהן מהלך בין הטיפות. מצד אחד מביע תמיכה באוקראינים, אבל לא רוצה להרגיז את הרוסים. גם כשהוא מגיע לכאן, לבוצ'ה, קבר האחים שבו נקברו מאות אוקראינים שנרצחו על ידי הרוסים, הוא אמנם מגנה את מה שהיה, אבל לא טורח להגיד מי עשה את הפשע. אפשר לומר בצורה ברורה שאי אפשר להישאר אדישים למראות, לקברי האחים שאנחנו ראינו, ובהחלט אנחנו מקווים שכאן במקום הזה יוכלו לחזור לימים שקטים יותר וטובים יותר. אחרי 12 שעות עזב שר החוץ את קייב, האוקראינים מקווים שהביקור הזה יסמן פנייה חדה לכיוונם. בישראל דאגו היום לשדר, אל תפתחו ציפיות.